הגיע הזמן. אחרי שנה של תכנונים, חודשים של הכנות. 7 בבוקר, מצוקי דרגות, ים המלח. תמיר דיין עומד לעשות היסטוריה קטנה. קשה לשקר שאני לא לחוץ. זה לא קפיצה שנראה לי שהיא תהיה פשוטה. 2-1, see you! הטירוף הזה מתרחש בגובה של יותר מ-300 מטר. האביזרים, ווינגסוט, חליפת כנפיים, שבעזרתה הוא מרחף ומתופף מעל הנחל היבש והמסולה. הוא מצנח לנחיתה, רק לא לשבור את הרגליים. אני כל כך שמח כרגע, זה פשוט... זאת הקפיצת ווינגסוט הראשונה בארץ. אירוע מיוחד. ההרגשה שאתה מרגיש שאתה פשוט עף מעל הקרקע, אתה רואה את הקרקע רצה מתחתיך ואתה פשוט דואם מעליה, זו הרגשה מטורפת. אי אפשר להסביר לאף אחד. אי אפשר להסביר את זה עד שאתה עושה את זה. במשך שנה שלמה הוא עובד על הרגע הזה. תמיר חובב צניחות חופשיות, חי באוסטריה, שם הגבעים של הערים והמצוקים מאפשרים לו גישה הרבה יותר נוחה לתחביב המסוכן. כאן בים המלח ההכנות צריכות להיות הרבה יותר מדוקדקות. אתה מרגיש ממש כמו איזה פיטר פן, זה כאילו הרגשה הכי קרובה לסופרמן שאתה יכול לקבל, אבל זה רק לאיזה חצי דקה, משהו כזה, כי באיזשהו שלב אתה חייב לפתוח את המסנח, ואז אתה אף למטה, אבל זה מרגיש כמו עולם ומלואו. באמת, כאילו, כל התכנון שעשיתי, עד השנייה האחרונה שקפצתי, יש לך ספקות. זה אף פעם לא מפסיק להפחיד. כשאתה עומד שם על הקצה, זה מפחיד. אבל ידעתי שעשיתי את כל האימונים ועשיתי, יש לי את כל הנתונים שאני יודע שזה אפשרי. וברגע שקפצתי, הפחד פשוט כזה די נעלם. כמה דקות אחרי הנחיתה הוא נזכר שצריך לעדכן את ההורים, שעוד רכיפה עברה בשלום. היי, תמירו. היי, מה? הלו. היי, מותק, מה נשמע? בסדר, זהו, עשיתי את זה. יופי, בשעה טובה. בהתחלה הם עוד שכנעו אותי לנסות להפסיק עם זה, וקיוו שזה רק איזה שלב חולף, אבל הם הבינו שזה לא יעבור. החליפה מגדילה את שטח הפנים ומוסיפה את כוח העילוי. התנאי המרכזי לקפיצה טובה ואיכותית הוא מצוק תלול שגובהו לפחות 150 מטר, שיאפשר אחר כך לקופץ לעוף קדימה. הכל פה הוא רק באחריותי. בגלל זה נחשב כל כך ספורט מסוכן גם, כי אין פה שום מכשירים שאם אתה שוכח משהו זה יעזרו לך. הכל אתה חייב לעשות לבד. ואם פספסת משהו ולא השארת לך מספיק זמן לתקן את הטעות, אז אין הזדמנות שנייה. לפנות בוקר עם עוד 2 חברים טיפס תמיר במשך שעתיים למצוק. כשהתנאים בשלו, הרוח הייתה בכיוון הנכון, הוא יצא לדרך. כשאני מרגיש מוכן, עושה ספירה אחורה קצרה, 3, 2, 1, ואז דוחף קדימה, ותמיד יש את הנקודת על חזור הזאת, שאתה כזה מתחיל להתכופף קדימה, ויש איזו נקודה שאתה יודע מפה, אין דרך חזרה. מבחינתו הצליחה הבוקר היא רק הדובדבן שבקצפת, בתהליך ארוך של הכנה, דובדבן שנמשך לא יותר מדקה, אבל האדרנלין שאחריו שווה את הכול. יא!